אז חלק הבא, אנחנו נדבר על מתודות של רישימות. לכל טיפוס של אובייקטים יש מתודות משלו. אז יש גם מתודות לרישימות. אוקיי. זה לא... אוקיי, ככה. אז אם אנחנו ניקח עכשיו אובייקט מטיפוס רישימה, וניתן אותו לפונקציה דיר, אתם תקבלו כל המתודות של רישימות. אתם רואים יש מלא מתודות, אבל מתודות שמתחילות עם אנדרסקור, עם הקו תחתון, אנחנו לא נתעסק איתן בכלל. מה שמעניין אותנו זה מתודות בלי אנדרסקור, זה מתודות append, count, extend, index, insert, אלה המתודות שאנחנו נדבר עליהן. אז חלק ממתודות יחסית קל לנחש מה הן עושות לפי שם. למשל סורט, מתודה סורט, כמו שנראה, היא ממיינת. מתודה רימוב, משהו מוחקת איכשהו. מתודה אינסורט, איכשהו מוסיפה. כן, אז מתודות האלה שם מרמז מה הן עושות. אז אנחנו עכשיו נכיר את המתודות, וכמובן, אם אתם תרצו לדעת יותר, צריך להסתכל בהלפ או בגוגל. אז הנה דוגמה למתודה סורט, למשל. אז מתודה סורט ממיינת את הרשימה, מסדרת אותה מאיבר קטן עד איבר גדול. דוגמה, L3 זאת רשימה של מספרים, הנה אנחנו מדפיסים אותה כאן, ואז אנחנו קוראים למתודה סורט של רשימה L3, מה שעושה מתודה היא ממיינת L3 עצמו, ואז אנחנו מדפיסים L3 אחרי מיון. ומקבלים רשימה ממויינת, מקטן מקודם. ככה זה עובד. ואם יש שם מחרוזת? אז זה יעבוד לא כמו שצריך. כי מה זה למיין מחרוזות? אוקיי, אם יש רק מחרוזות, וכל המחרוזות מאותיות קטנות, הוא ייתן לנו מיון א' ב', כמו במילון. אבל אם יש לך גם אותיות קטנות, גם אותיות גדולות, גם true, false, גם מספרים, זה ייתן משהו חסר תועלת, בסדר? כן. אז זהו, ככה מתודה סורט עובדת. תשימו לב לטעות נפוצה, אני רוצה להראות לכם טעות נפוצה. אוקיי, אז יש לנו L3, איזושהי רשימה. מדפיסים אותה. L3, L3 סורט, בינתיים אין טעות, אני עושה כמו שצריך, עכשיו נעשה טעות עוד מעט. אוקיי, אז זאת הדוגמה שלנו, אתם רואים, היא עובדת כמו שצריך. נכון? עכשיו תראו טעות, מקום לטעות. אם אני אעשה משהו כזה, print L3 סורט. מה בעצם קורה כאן? אני רוצה להדפיס מה שסורט מחזירה, אבל סורט לא מחזירה שום דבר, אז זה מדפיס לנו נאן. זה אותה טעות כמו עם פונקציות. מתודה סורט, אם תסתכלו בתיאור שלה, היא לא מחזירה שום דבר, היא פשוט ממיינת רשימה עצמה. אז כאן אתם כאילו רוצים להדפיס מה שמתודה סורט מחזירה, אבל היא לא מחזירה שום דבר. ולכן אתם יקבלו נאן. אז ככה לא כדאי לעשות. זה נכון. איגור, אבל שינויים שאתה עושה זה נשמע כאילו זה... כן, כן, זהו, זה משנה. את רואה בשורה 6 מדפיסים אל 3, ועכשיו הוא כבר עם שינויים. אוקיי, זה נראה בשקף הבא. תשובה לשאלה שלך, תסתכלו. הנה מתודה סורט. תסתכלו, מתודה סורט היא ממיינת כל רשימות, כל איברים רשימה במקום, כלומר הרשימה עצמה היא מעדכנת. והיא לא מחזירה שום דבר, לא כתוב כאן אבל היא לא מחזירה שום דבר. אוקיי, אז כן, השינוי נשמר. אם אתם רוצים למיין בסדר הפוך, בבקשה, כותבים בסוגריים ריברס שווה טרו, אז זה ממיין בסדר הפוך.
איגור, צריך לזכור את כל המתודות של מחרוזות, מתודות של רשימות. בדרך כלל לא. אלה העיקרים, כן. רק את העיקרים, כאילו? כן, כן. אתה תראה בתרגילים, מה שאתה פוגש בתרגילים. בוא נגיד ככה, בעבודה, אם אתה צריך איזשהו דבר שאתה לא מכיר, אתה פשוט תסתכל בספר או בגוגל. בתרגיל בית, יכול להיות שאתה תחשוב, תבין, שחסרה לך איזושהי מתודה, אז אתה תחפש באינטרנט. אני גם באינטרנט, אמרת גם שיש אופציה לראות את כל הסוגים של המתודות, לא? אם אני בפייתון... עם פונקציה דיר, עם פונקציה דיר, כן, כן, פונקציה דיר. כן. אז יש לך גם ארגומנט? מה אמרת, איריס? לסורט יש ארגומנט, כאילו, אם על פיסח שם הפוך, נכון? אם לא נותנים לה שום דבר, איפה זה לא כאן, אז היא פשוט ממיינת L3. אוקיי. אם את כותבת לה, נותנת לה פרמטר ריברס ששווה ל-true, אז היא ממיינת בסדר הפוך. אוקיי. זה בגדול, אנחנו לא ניכנס. יש כל מיני דברים, תסתכלו, כתוב כאן, שסורט אפשר, יכולה לקבל משהו כזה ומשהו כזה, ולזה יש משמעות, אבל אנחנו לא נלמד את זה. מה זה ריברס? כאילו בפייתון עצמו, מה זה, זה כאילו פונקציה? לא, זה שם של משתנה, אתה רואה את זה בשחור, זה שם של משתנה. סתם משתנה שאתה... כן, כן. פשוט פייתון יודע, מי שכתב פונקציה סורט, הוא ככה הגדיר אותה, שאם שם של משתנה ריברס הוא טרו, אז צריך לעשות מיון בסדר הפוך. אוקיי. חוסך מלא זמן הדבר הזה. כן. לא מכיר את זה בשפות אחרות. מה, למיין בסדר הפוך? לא, אתה צריך לעשות לבד. את הסורט אתה עושה לבד. כן, לא, אבל תשמע, יש פונקציות שמישהו אחר כתב, כן. אבל פה זה מובנה, לא, זה לא אימפורט או משהו. נכון. לא עושים, זה מובנה בפנים, כן, זה... נכון. אז זאת פונקציה סורט ומשתנה. אוקיי. יש גם מתודה ריברס, זה בשקף הבא. אז מתודה ריברס, חברים, היא גם לא מגזירה שום דבר, לא מקבלת שום דבר אצלנו. היא פשוט הופכת סדר ברשימה. אז כאן L3, זאת רשימה 1, 2, 3, 1, 8, 7. בשורה 3 אנחנו קוראים למתודה ריברס, והיא הופכת סדר של איברים מאיבר אחרון עד לאיבר ראשון, ומדפיסים בשורה 4 L3, ואתם רואים, הנה הרשימה שלנו בסדר הפוך. זאת מתודה ריברס. הפוך. יש גם מתודה לסדר את זה בסדר עולה או בסדר יורד? זה סורט. אם את כותבת סורט בלי כלום, כמו שכאן, זה מסדר לך בסדר עולה. אבל אם את כותבת סורט וכותבת בסוגריים ריברס שווה true, זה ממיין בסדר יורד. רואה? כן. אוקיי, זאת המתודה. ואם אתם קוראים למתודה ריברס, היא לא ממיינת, היא פשוט הופכת סדר. בסדר, חברים? עוד פעם, כל המתודות האלו אני רק מראה לכם. קצת אנחנו נתרגל בכיתה, קצת אתם תתרגלו בתרגילי בית ובתרגולים, וקצת אם תצטרכו מתישהו תקראו בספר, כן? זה פשוט כלים, אי אפשר על כל כלי להתעסק בו יותר מדי זמן. מתודה קאונט, מישהו שאל מכם, אני חושב, שאל אותי לפני הפסקה, שרוצים לספור. אז מתודה קאונט, יש לה פרמטר, ארגומנט, היא סופרת כמה פעמים האיבר הזה מופיע בתוך רשימה. זה, תסתכלו, יש לכם למשל רשימת קניות, ואתם רוצים לדעת כמה פעמים אפל מופיע ברשימת קניות. אז אתם קוראים רשימת קניות, כותבים נקודה, קאונט, ובסוגריים כותבים אפל, ואז אתם תדעו כמה פעמים אפל מופיע ברשימת קניות. אז מתודה קאונט, תשימו לב, אתם רואים תיאור שלה, היא מחזירה. אז מה שהיא מחזירה אפשר להדפיס. אז מתודה קאונט מחזירה מספר פעמים ש-X מופיע ברשימה. אז כן, אני שאלתי, זה כמו פיינד כאילו? כמו משהו כמו פיינד, אבל פיינד נותן לך מיקום, איפה זה נמצא. וקאונט אומר לך כמה פעמים זה נמצא. זה דומה אבל אחר. אוקיי. אז הנה פרינט בשורה שתיים. מה זה? מה זה אחד בתוך קאונט? כמה פעמים
בתוך L3 מופיע איבר אחד? כמה פעמים בתוך L3 מופיע אחד? אמת. 2. את רואה, זה נותן לנו 2. כן, תודה. ובשורה 4, תסתכלו בבקשה, אנחנו שואלים, מדפיסים, כמה פעמים מופיע עוד A ועוד ב-L3? כמה פעמים מופיע כאן A? 0. אז זה מדפיס לנו 0. אז קאונט סופר כמות מופעים. ומגזירה את זה, ולכן אנחנו יכולים להדפיס את זה. בסדר, חברים? עוד, כן. עוד מתודה. מתודה אינדקס, זה כמו פאונד. כמו פיינד. מתודה אינדקס אומרת לכם מהו אינדקס של הופעה ראשונה של איבר X. איפה הוא נמצא? מה האינדקס שלו? אז תסתכלו כאן. יש לנו רשימה L3, ואנחנו מדפיסים אינדקס של ספרה, של מספר אחת. יש שתי הופעות, כאן וכאן, אבל אינדקס מגזירה לנו אינדקס של הופעה ראשונה. אז אינדקס של אחד ראשון הוא 0. ולכן זה מדפיס לנו 0. אז אינדקס מגזיר לנו אינדקס של הופעה ראשונה של איבר. אם תעשו משהו כזה, זה בעצם מופיע בשקף הבא. print L3 אינדקס נגיד 11, מה האינדקס של 11? אין דבר כזה. אז תקבלו טעות. בסוג של טעות, value error, זה לא נמצא ברשימה. למה את 1 הוא לא מצא? הוא מצא, זה אינדקס שלו. תסתכל, זה אינדקס. באיזה מקום, אוקיי. נכון, באיזה מקום, נכון. למה הוא לא רשם גם 3? כי הוא נותן, תסתכל מה, מה הוא עושה אינדקס, הוא מגזיר אינדקס של הופעה ראשונה. Okay. הוא מסתכל רק הופעה ראשונה, ככה זה עובד. כאן כתוב שמה קורה אם אין כזה איבר. אם אין איבר כזה, הוא מגזיר error. בסדר, חברים? אוקיי, זה דוגמה עם, עם טעות. ועכשיו, המתודה append. מישהו מכם הזכיר. מה שעושה המתודה append, היא מגזיר, מוסיפה איבר לסוף רשימה. וזה שקול לפלוס שווה. אז תסתכלו בבקשה בדוגמה. יש לנו רשימה 1, 2, 3, 1, 8, 7. אנחנו מוסיפים לה בסוף את איבר הזה, H. ולכן בסוף רשימה יש איבר H. אנחנו לוקחים שוב את הרשימה שלנו, ומוסיפים לה בסוף 12.5. ועכשיו לסוף הרשימה יתאסף 12.5. אז במקום להשתמש באפנד, אפשר להשתמש פלוס שווה. אז תשימו לב, זה שקול. לשום L3 אפנד. משהו, נגיד 3, זה כמו לרשום L3 פלוס שווה בסוגריים מרובעים לרשום 3. זה שקול, זה עושה אותו דבר. אנחנו מוסיפים לסוף רשימה איבר. אז אפשר להשתמש במתודה append עם סוגריים עגולים, כי זאת פונקציה, או אפשר להשתמש בפלוס שווה ואז בסוגריים מרובעים לרשום מה להוסיף. אני בדרך כלל משתמש בזה כי זה יותר קצר. אבל יש ספרים שמשתמשים גם בזה. ואתם שאלתם אותי למה כפילויות, למה אי אפשר בשתי דרכים. האמת זה, לא יודע למה אפשר בשתי דרכים, אבל זה מה שקיים. כאן ככה פייתון עובד. אבל עוד פעם, הדרך שתיים היא יותר קצרה, כן. שכתוב L3 פלוס שווה, זה חייב להיות פלוס שווה, אי אפשר לכתוב L3 שווה L3 ועוד סוגריים 3. זה לא, לא, זה משהו אחר אולי. זה משהו... אחר לגמרי, זה לא אותו דבר. כן. חייב פלוס שווה. כן, כן, כן. וגם זה מה שאמרת, זה יותר ארוך. כן, לא, זה אפשר, אבל זה יעשה כן, משהו. כן, כן, לא, לא, אני רוצה, כן. בינתיים זה, בינתיים זה, זה, כן, זה משהו. שני אלו שקולים. שני אלו שקולים. אפשר גם להוריד איבר? מה לעשות? להוריד? מינוס שווה אפשר, לא, מינוס 5, אני לא חושב שאי אפשר, אבל אפשר לבדוק.
יש הרבה דברים שאי אפשר, כן, אז בוא נראה. L3, אבל מינוס שווה, אוקיי, ומה אתה עושה איתו? 2. לא, מה זה עושה? מה זה ב-2? את האיבר ש... לא, 30. ככה? לא נראה לי. לא יעבוד? לא, לא, זה משהו. רק פלוס, רק פלוס, כן. אוקיי, אז הנה דוגמה פשוטה. L, בוא נגיד רשימה ריקה, ובוא נשיף למספרים מ-1 עד 100. 4i in range. מ-0 עד 99. L1 פלוס שווה I. אז אנחנו מתחילים עם רשימה ריקה, וכאן בתור הרשימה, בתור לולה, סליחה, מוסיפים I. I מקבל ערכים מ-0 עד 99. אם אתם אחר כך מדפיסים את L1, אתם רואים? הנה כל המספרים. מ-0 עד 99. אז יגור, בהתחלה הוא כאילו מוסיף את האפס לסוף, וכל פעם הוא דוחף אותו עד לצד שמאל. לא בסוף, כן, הוא תמיד מוסיף בסוף, נכון, נכון. אפס בסוף, אחת בסוף, שתיים בסוף. אם את רוצה, אפשר להדפיס כל פעם את L1, ותראי כזה אקס יפה. ככה זה נראה. הוא הוסיף אפס, ואז הוסיף לסוף אחת, ואז הוסיף לסוף שתיים, ואז שלוש, ואתה רואה, ככה זה יורד. כאילו, מימינו כל הזמן. מימינו, כן, כן, כן. סוף זה מצד ימין, כן. מה כזה נראה? בואו נעשה את זה. מוסיף מהשמאל, אבל אין, הוא לא יכול להוסיף אם אין כלום. לא, לא, הפלוס שווה מוסיף לסוף. רואה? כן. תשימו לב, חברים, במקום פלוס שווה, אם אני אעשה אפנד, זה אותו דבר, זה קצת יותר ארוך לרשום. אפנד, איי. בדיוק אותו דבר, לא תראו הבדל. בואו נעשה 10. אז זהו, זהו, עושה אותו דבר, כן, זה פשוט פתפיס פעמיים, אוקיי. אבל פלוס שווה נראה יותר קצר. אז הוספה, אז היפוך של הרשימה זה רק אחרי שאתה כבר מוסיף, נכון? אתה לא יכול להכניס אותם הפוך. תלוי מה רוצים, כאן אני רק מוסיף. תלוי מה את רוצה, למשל אם את רוצה עכשיו להפוך, את עושה אל אחד, ריברס, ואז זה יהפוך אותו. כן, אוקיי. כן, זה כבר תלוי במטרה. אז זה יהפוך, את רואה? זה יהפוך. בסדר, חברים? ריגור, ואני לא מוגבל בגודל של המערך הזה, של הרשימה? אני יכול כמה שאני רוצה? בגדול כן, אבל מתי שיגיד לך אין מספיק זיכרון, אבל כן. אה. כן, גם כאן אתה יכול לעשות משהו, אבל זה מתי שהוא פשוט ייפול. יפיל לך את הסקלפטור הזה. כן, כן. הנה, נפל. הוא נפל כבר, כן. בסדר. לפחות אפשר לעבור לכאן. אוקיי, בסדר. איגור, מה אמרת שאפשר לעשות במקום האפנד הזה? פלוס שווה, רק שנייה, כאן. אפשר לעשות פלוס שווה או אפנד? איפה כתוב הפלוס שווה? הנה, הנה, את רואה למטה, למטה. זה כתוב... רואה? כן, תודה. יש לנו גם בשקפים, עוד מעט תראו את זה בשקף הבא, זה כבר מופיע בשקף הבא. איגור. כן. מחרוזת זה בעצם רשימה של תווים? לא ממש, לא. לא? לא, מחרוזת זה מחרוזת, לא, היינו אומרים את זה, לא, לא, מחרוזת זה מחרוזת. כי מחרוזת לא ניתנה לשינוי, ורשימה ניתנה לשינוי, זה לא יכול להיות אותו דבר. אבל יש ביניהם דמיון, אבל זה לא, זה לא אותו דבר. בסדר, תודה גל. אז הנה במקום הפנט שהיה כאן, כאן עשיתי פלוס שווה. אותו קוד, רק שבמקום הפנט פלוס שווה. חברים, מתודה extend היא מוסיפה לרשימה, סוף רשימה, רשימה אחרת. מוסיפה לא איבר, רשימה. אז כאן יש לנו רשימה L3, ואנחנו מוסיפים לסוף שלה שוב רשימה L3. אז יצא לנו רשימה כפולה. זה להוסיף רשימה. תשימו לי, במקום זה אפשר לעשות יותר פשוט, יותר קצר. L3 פלוס שווה L3. כן, זה מה שעשינו מקודם, לפני ההפסקה שהראית, לא? כאילו כל פעם הוספת את הציונים. לא, אבל שם הוספתי בסוגריים, כי זה היה איבר, ועכשיו אני מוסיף רשימה.
אוקיי. ציונים הוספתי ככה, grades, פלוס שווה, grade. כאן אספנו כל פעם ציון לכל הציונים. כאן לרשימת ציונים, אני מוסיף ציון, דבר אחד. פה אתה מוסיף רשימה לרשימה. נכון. אפילו אפשר פשוט להכפיל אותה בשתיים, או שזה... לא, לא, זה כבר לא יעבוד. כי אפשר, אתם לא יכולים אל שלוש, אתה יכול לעשות פה אל שתיים או משהו אחר. או לעשות אל שלוש ועוד אל שלוש, לא יודע. משהו כזה, כן, אפשר, בואו נראה. לא, אתם רואים, זה נפל. עוד סקלטר מת. הוא לא היה מוכן. אוקיי, הנה. למשל, אל אחד שווה. בואו נעשה שתי רשימות. אל אחד השומה ריקה. לא, 1, 2, 3, L2 שווה, נגיד, A, B. אז אני יכול לעשות משהו כזה, print, לא print. L1, extend, נוסיף ל-L2, L2, print, L1. אז מה שעושים בשורה 4, לסוף רשימה L1, מוסיפים לרשימה L2. ואז מדפיסים אל אחד, והנה מה שיוצא, 1, 2, 3, A, B. אקסטנד מרחיבה את אל אחד, מוסיפה לו בסוף אל שתיים. ובמקום זה אפשר להשתמש בפלוס שווה. אל אחד פלוס שווה אל שתיים. זה נראה לי גם יותר קצר. תוסיף לי אל אחד, אל שתיים. אתם רואים, זו אותה תשובה. זה אותו דבר. אז אתם תבחרו מה שאתם רוצים. שוב, נראה שפלוס שווה זה יותר פשוט. למה אנחנו לא עושים באנקונדה עכשיו, כשאתה כאילו מדגים? זה לא משנה, זה אותו דבר. כי רשימות יש גם שם וגם כאן. אבל כאן אני יכול להגדיל, כאן זה יותר קל להגדיל. באנקונדה חלק הזה פחות נוח להגדיל. זה יותר נוח. פשוט אתה רואה זה, אני מגדיל כמה שאני רוצה. כן. ובאנקונדה משום מה הוא לא נותן להגדיל בצורה יפה. אוקיי. זה רשימה? כן, מה איריס? מה שאלה? זה הרשימה עכשיו, עכשיו היא, זה מה שאני יכולה, כאילו, אחרי שאתה עושה אקסטנד, היא שומרת אותה? כמובן, כמובן. מה שעושה אקסטנד, היא מתקינה אל אחת, היא מוסיפה לסוף שלה, רשימה אל שתיים. כן, כן. ותסתכלי גם בשקף, מה עושה אקסטנד, היא מרחיבה רשימה ליסט, על ידי זה שהיא מוסיפה לסוף שלה, מה שכתוב כאן, רשימה שנייה. היא מרחיבה אותה, כן. יש לנו עוד מודול, insert. הוא מאוד פשוט, חברים. להסיף במקום i, איבר x. למסיף למקום i, איבר x. אבל תשים לב, כאשר מוסיפים למקום i איבר x, היה משהו במקום i, אז הוא מזיז אותו ימינה. תסתכלו כאן, רואים את זה הכי טוב כאן. זאת רשימת מקור, 1, 2, 3, 1, 8, 7, ואתם אומרים, תוסיף באינדקס ראשון איבר h, a. איפה אינדקס ראשון? זה 0, זה 1, זה 2, זה 3, זה 4, 5. אז אתם אומרים, תוסיף באינדקס ראשון h, a, ואז כל השאר זז ימינה. אז מה מקבלים? הנה מה שמקבלים. אחת, עכשיו במקום ראשון יש HA, וכל השאר זז צד אחד ימין. בשורה חמש, מוסיפים במקום עם אינדקס 0, כאן, איבר 12, ואז כל השאר זז צד אחד ימין. אז כאן יש 12, וכל הרשימה זז צד אחד ימין, הנה כל הרשימה. בסדר, אז זה insert, הוא מקבל אינדקס ומקום שבו צריך לשים ערך. ומזיז כל האיברים החל ממקום הזה צד אחד ימין. איגור? כן. אם יש לי רשימה בתוך רשימה, ואני רוצה להגיע לאיזה איבר ספציפי בתוך הרשימה הספציפית, אז אני יכול לעשות... זה לא היום, זה יש דרך, אבל זה לא היום, כן, כן. יש לנו שיעור שנלמד רשימות בתוך רשימות, אבל לאט לאט, כן. כי רשימה בתוך רשימה זה ברור, זה דומה למערך דו-מימדי, זה לא היום. היום מספיק לנו רשימות חד-מימדיות, אבל שאלה שלך טובה מאוד. תודה. כמובן, אם אתה לא רוצה לחכות, תסתכל בספר, אבל אם אתה רוצה לחכות, אז תחכה. אוקיי. כן.
יש גם מתודה רימוף, מוחקת. עוד פעם, חברים, אל תזכרו הכל בעל פה, כי אין צורך לזכור הכל בעל פה, אבל צריך לדעת דברים החשובים. מה עושה מתודה רימוף? היא מוחקת הופעה ראשונה של X מרשימה. הופעה ראשונה X מתוך רשימה מוחקת. אם אתם רוצים למחוק מה שלא קיים, מקבלים error. זה כתוב בתיור. אז מתודה רימוף מוחקת איבר X מרשימה, אם אתם מנסים למחוק מה שלא קיים, מקבלים error. הנה דוגמה. יש לנו בשורה אחת רשימה, בשורה שלוש אנחנו מוחקים ממנו אחת ראשון. אנחנו מוחקים אחת הזה. מדפיסים אל שלוש, ואתם רואים, אחת ראשון נמחק. בשורה חמש, הקף הזה תתעלמו, כן? זה קף של המקלדת. בשורה חמש אנחנו מוחקים מ-L3 הופעה ראשונה של אחת, אחת הזה, וזאת תשובה סופית, מדפיסים אותה. בסדר, אז רימוף מוחקת. אם לעשות גם רימוף אינדקס, כאילו? זה גם אפשרי? לא, לא, זה, לא, זה משהו אחר. רימוף, מה שאתה אמרת זה פופ. רימוף מוחק איבר. הופעה ראשונה של איבר. אתה רואה את זה? את האיבר במקום השלוש נגיד. זה פקודה הבאה, זה בשקף הבא. רימוף מוחקת איבר, אתה רואה כתוב כאן, הופעה ראשונה של איבר. אם אתם רוצים למחוק לפי אינדקס, זה שקף הבא. אוקיי. אז אפשר למחוק. בקיצור חברים, יש מתודות שמאפשרות לכם לעשות כמעט כל דבר הגיוני עם הרשימה. להוסיף, למחוק, למצוא, לספור. כמעט כל דבר פשוט הם יכולים לעשות. אז הנה מתודה פופ. מה עושה מתודה פופ? זה בדיוק מה ששאלת גל. היא מוחקת איבר שנמצא באינדקס נתון. אז למתודה פופ אתם נותנים לה אינדקס, והיא מוחקת איבר עם אינדקס נתון. והיא לא רק מוחקת אותו, היא גם מחזירה אותו. תשימו לב, מתודה פופ מוחקת איבר ומחזירה אותו, היא בעצם מציעה אותו מרשימה. מתודה פופ זה כאילו להציע איבר, לא למחוק, להציע אותו, להחזיר אותו. אם אתם לא נותנים שום דבר לרשימה, היא מחזירה לכם, אם אתם לא נותנים שום פרמטר לפופ, היא מחזירה לכם איבר אחרון, היא מוצאת איבר אחרון. הנה דוגמאות, בואו נסתכל בדוגמאות. הנה שוב את הרשימה שלנו, ואנחנו מוציאים ממנה איבר אחרון. אתם רואים פופ בלי פרמטר. אז זה מוחק מרשימה איבר אחרון, ושומר אותו במשתנה X. מדפיסים X, זה היה 7. מדפיסים L3, זאת רשימה בלי 7. בשורה 6, אנחנו מוציאים מרשימה שלנו איבר עם אינדקס 0. זה אחת הזה. הוא נשמר כאילו. והוא נשמר ב-X, נכון. אז מדפיסים X זה 1, מדפיסים R את הרשימה בלי היא 1 הזה, וזה מה שיוצא. ואני יכול לבקש למחוק מאינדקס מסוים, אם אני עושה נגיד 0.6 או משהו כזה? זה קצת אחרת עושים, כן. אין משהו מיידי כזה, אבל אפשר לעשות, כן. אתה יכול לעשות בדרכים שונות, כן. אבל אלו המתודות, חברים. אלו המתודות. אינגר, אם אתה לא כותב כלום, זה מוציא את האחרון? אחרון, כן. תסתכלי, זה כתוב גם כאן, אם אין אינדקס, a pop removes and returns last item. אז אם אין שום דבר, זה איבר אחרון. אוקיי. אבל את תמיד יכולה לרשום אינדקס מינוס אחת, שזה איבר אחרון, נכון? במקום לא לרשום כלום. אבל כן. אז תסתכלו חברים, אני חוזר אחורה קצת על כל המתודות, אני חושב שעברנו על כל המתודות. Append דיברנו, count דיברנו, extend דיברנו, index דיברנו, insert דיברנו, pop, remove, reverse, דיברנו על הכל. אלו כל המתודות. אז דיברנו על כל המתודות. מה זאת אומרת כל המתודות? יש עוד הרבה כאילו לפי מה שרשום פה? אלו אמרתי, אלו שמתחילים עם כף, אנחנו לא לומדים, כי זה משהו אחר. דיברנו על כל המתודות. אוקיי. אבל יש, אני רואה, יש ממש הרבה כאילו. כן, אבל זה מתודות כבר,
כאילו, אחרות, של רמה אחרת, כן. אלה אנחנו לא לומדים, כן. אוקיי, כאן יש עוד דוגמה, אתם יכולים לעבור על דוגמה, לראות, יש פה דוגמה לשימוש בכל המתודות. כאן דוגמה לשימוש בקאונט, באפנד, בנסור, באינדקס, פשוט דוגמה. זה תרגיל טוב, תקראו אותו בבית ותראו שאתם מבינים אותו, בסדר? זה תרגיל בית, פשוט לקרוא ולהבין. לא תרגיל בית, זה פשוט תרגיל. כמובן, יש פה תשובה, חברים, אתם לא צריכים תשובה, היא תשובה כתובה כאן, אתם רק צריכים להבין תשובה. יש פה קוד, יש תשובה, צריך רק להבין למה התשובה הזאת נכונה. בסדר? אז תעברו זה תרגיל. איגור, המבחן שלנו עם חומר פתוח? לא, לא, זה לא מבחן פתוח. אז מה, נזכור אותם בעל פה את כל אלה? מה שצריך, צריך, אבל יש דפי נוסחאות. לא, יש דפי נוסחאות. הם מופיעות שם? לא, דפי נוסחאות, אתם מכינים. שתי דפים, כן, ראיתי. עוד פעם, אצלנו זה תלוי בזמן, אולי זה יהיה דף אחד, תלוי כמה זמן יתנו לנו למבחן. אבל עוד פעם, מבחן לא על זיכרון, לכן יש דף שכל אחד יכול להכין. אז מישהו לא זוכר מתודות, הוא יכול לרשום. מי שזוכר, הוא יכול לא לרשום. אבל אני לא אוהב מבחנים שדורשים זיכרון, כי אני צריך לזכור בעל פה כל הדברים. לכן יהיה דף נוסחאות אחת, שתיים, לא יודע, זה תלוי במשך מבחן, חברים, בסדר? זה עדיין לא סופי, כן איריס. אפשר לשאול את המתודות וכאילו מה שאתם רוצים, עוד פעם, אם מבחן יהיה מקוון או גם באוניברסיטה, תלוי כמה זמן, יהיה אפשר להביא דף נוסחאות אחת או שתיים, תלוי בזמן המבחן, שכל סטודנט מכין בשבילו דף נוסחאות. ושם אתם רושמים מה שאתם רוצים, מה שנראה לכם הכי חשוב. באיזה גודל שאנחנו רוצים, נכון? בסדר, נדבר על זה, כן, בסדר. כן, לא שצריך מיקרוסקופ כדי לקרוא. כתב קטן, כן. אבל התשובה על השאלה שלך לא צריך לזכור על כל בעל פה, כי יש דף נוסחאות. בסדר, שאתם מכינים. אוקיי. סיכום, למדנו מתודות של רשימה. מה זה אומר שאנחנו מכינים? כאילו זה, אנחנו כיתה מכינים. כל אחד בשבילו, בשביל עצמו, מכין דף נוסחאות. ואתה בודק אם זה כאילו דף נוסחאות שתקין? לא, אתם פשוט מצרפים אותו למבחן, וזהו. לא, אני לא בודק, אבל אתם מצרפים אותו למבחן בסוף. אוקיי. כן, אני לא נותן על זה ציון, זה בשבילכם, אבל אתם מצלמים שכך. בסדר? כן, כאילו כל אחד מכין לעצמו את הדף שלו. כן, כן. כי כל אחד, יש משהו שהוא יודע יותר טוב, משהו יודע פחות טוב. אז בדרך כלל רושמים בדף נוסחאות מה שיודעים פחות טוב. אז כל אחד מכין מה שנראה לו יותר חשוב. אוקיי. ובסופו של דבר, חברים, להכין דף נוסחאות זה גם הכנה טובה למבחן. כי כאשר אתם מכינים דף, אתם עוברים על כל החומר, אתם אומרים זה חשוב, זה פחות חשוב, אז להכין דף נוסחאות זה הכנה טובה למבחן. כאילו, זה טוב. זה תמיד היה ככה, עוד לפני הקורונה עוד זה היה ככה? היו עושים את זה? בקורס שלי היה, תמיד יש דף נוסחאות, כן. אבל לא לכל מרצה יש דף נוסחאות. תלוי בקורס, זה תלוי בקורס. אוקיי. מה למדנו? מתודות של רשימות. ראינו שחלק ממתודות משנות רשימה. למשל, מתודה סורט ישנה את הרשימה, מארגנה איברים בסדר ממויין, וראינו שחלק מהמתודות גם מחזירות ערך. עכשיו אני רוצה לראות לכם דוגמה קטנה, ואנחנו ממשיכים. כי מישהו מכם, אתם שאלתם, בואו נעשה את זה כזה. מישהו מכם שאל, אני כבר שכחתי מי, האם מתודה זה, סליחה, האם רשימה זה מחרוזת, או האם מחרוזת זה רשימה? התשובה היא לא, כי יש הבדל מאוד מהותי, תסתכלו. הבדל... אבל יש רציפות, כאילו, במחרוזת. בוא נראה. הבדל... מצפים, כאילו. שנייה, הבדל, בוא תסתכלו בדוגמה. הבדל חשוב בין מחרוזת לרשימה. רשימות, עוד פעם, אני רק ארשום ואז אסביר. רשימות ניתנות לשינוי, ומחרזות לא ניתן. עכשיו אני אראה לכם למה, מה הכוונה. באנגלית קוראים לזה, אם אתם תקראו ספר, מוטאבל. ואימוטאבל, כן. אוקיי, הנה הסבר, הסבר שיסביר לכם הכל, תסתכלו. נגיד יש לכם רשימה אל אחת, שבה יש 1, 2, 3. אם אתם עכשיו תרשמו L1 עם אינדקס 0 שווה 5, ותדפיסו L1,
אתם תקבלו 5, 2, 3. הגיוני? כן. אמרתם, איבר באינדקס 0 ב-L1 שווה 5, אז שיניתם אותו. תשימו לב, שיניתם רשימה. זה מה שאמרתי לכם, רשימה ניתנת לשינוי, הייתה לכם, זה עובד, טוב, שנייה, הנה, עכשיו שזה, הייתה לכם רשימה זו, וקיבלתם רשימה זו, שיניתם רשימה, נכון? זה מה שאומר שרשימה ניתנת לשינוי. תשימו לב, אותו דבר לא יעבוד עם המחרוזת, בצד ימין. S1 שווה חירור. S1 עם אינדקס 0 שווה A. כאילו, אתם רואים כאילו אותו דבר, נכון? איבר עם אינדקס 0 שווה A, משנים אותו, רק גרשיים, סליחה. כאן אתם תקבלו טעות, error, ויהיה כתוב, לא ניתן לשנות מחרוזת, כי מחרוזת לא ניתנת לשינות. אז מחרוזת הם לא יכולים לשנות, ורשימה אפשר לשנות. אז בסופו של דבר, בקורס שלנו אנחנו לומדים הרבה טיפוסים שונים, ואתם תראו שחלק מטיפוסים ניתנים לשינוי וחלק לא. בינתיים, מה שראיתם עד עכשיו, רשימות ניתנות לשינוי וכל השאר לא ניתן. זה ההבדל בינינו שיש עוד הרבה הבדלים? לא, יש הרבה, אבל זה ההבדל כבר חשוב, זה מספיק. יש להם מתודות שונות, יש, כאילו, יש הרבה הבדלים, אבל זה קריטי, זה מאוד קריטי. אבל הסידור של תווים בתוך מחרוזת זה כאילו מזכיר את ה... אינדקסים זה אותו אינדקסים, כאילו, כן, סידור אינדקסים, כן. אבל בסדר. אבל זה קריטי, זה חשוב להבין, חברים, בסדר? אוקיי. יפה. אז אני חוזר לשקפים. איפה שקפים? הנה כאן.